טובים לכולם, תודה שהצטרפתם, אני סימונה אשטיין ממחב"א, אני מנהלת פרויקטים טכנולוגיים, מתרגשת לארח פה את אורקל, הרביעים בסדרה של כלי AI למחקר בענן. למי מכם שלא מכיר את מחב"א, אני אציג ככה בקצרה, עופר, אם אתה יכול להחליף את השקף. מוחלף. אז אנחנו במחב"א, עמותה שמנוהלת על ידי 9 אוניברסיטאות בישראל, שזה כולם חוץ מרייכמן, ואנחנו פועלים בשלל תחומים להנגשת כלים טכנולוגיים, החל משירותי ה-ISP, ממש כמו הבזק שנותן לנו שירות בבית רק עבור האוניברסיטאות, פועלים בתחום של מלמד, סיגל עוסקת ברכש של הכתבי עת עבור המוסדות, מיטל, אלי שמואלי, שעוסק בטכנולוגיות ללמידה, שירותי רכש משותף של אפרת, ואני עוסקת בשירותים של IT, פרויקטים משותפים בתחומי ה-IT, ושל הנגשת כלים לחומרים, שזה בעצם מה שאנחנו עושים כאן, בנוסף לשירותי תשתיות והבטחת מידע. אז במסגרת הרכש שאנחנו עושים עבור חוקרים, אם אתה יכול לעבור שקף אופר בבקשה, אז יש לכם אפשרות לרכוש את כל הדברים שראיתם ושתראו היום בהנחות עבור החוקרים בארץ, אז אתם יכולים לצלם את ה-QR קוד או לכתוב את ה-URL, אני אשים אותו אחר כך גם בצ'אט אם תרצו, ואתם בעצם מוצאים הזמנה, מקבלים הצעת מחיר ומוצאים הזמנה ללא כרטיס אשראי ויכולים להשתמש בהנחות יפות בכל שירותי הענן האלה, כולל לקבל ייעוץ מהחברות וכו'. על את המפגשים האלה אנחנו עושים בשיתוף עם החברים שלנו מ-AI4RI, שגם הם הנגישו את הסדנה הזאת. אז זהו ככה בקצרה עלינו, וכאן אני אעביר את השרביט לאופר טל, ארכיטקט באורקל, בענן אורקל בישראל, שיציג לכם את הכלים, ואחריו תוכלו לראות גם דוגמה חיה של רומי גולדנר, שתציג את האופן שבו היא משתמשת בכלים האלה, ותספר לכם על החוויה שלה ממקור ראשון. אז עופר, הבמה שלך. תודה רבה, תודה רבה, שלום לכולם, אנחנו מאוד מתרגשים לקיים את הסשן הזה. כפי שצוין, אני אפתח בתיאור כללי, ניתן לכם overview ממעוף הציפור, כמופע חימום קצר ככל הניתן, וסגווי לאירוע המרכזי שהוא הסיפור של רומי, על המסע שלה בעבודה עם אורקל קלאוד, ועל המחקר המאוד מאוד מאוד מעניין שהיא מבצעת באמצעות כלים של Machine Learning. יש בסוף, אני רק אציין את זה, זה אומנם מצוין, אבל רק לוודא שכולם מסומכנים, בסוף הסשן יש זמן ל-Q&A, לשאלות ותשובות, אם בנוסף לזה מישהו יש לו שאלות נוספות וכולי, או דברים שהוא לא מעוניין לשתף עם כולם, אנחנו כמובן זמינים לענות לכל שאלה שיכולה להיות לכם בכל תחום ידע שקשור לאופרינג שלנו שיתואר היום. זהו. אז with no further ado, אני אגש לדבר, אני אתחיל מרקע קצר של החוויה שלנו כאורקל קלאוד בישראל, בעבודה מול גופי מחקר, מול חוקרים בודדים או קבוצות של חוקרים. מה שאנחנו רואים כ-use case, אם ננסה לעשות סוג של הכללה, לאיך נראית סביבת עבודה של חוקר בבתי IT, ומהם האתגרים שהחוקרים מתמודדים איתם נכון להיום, ואני אנסה במהלך המצגת הקצרה ובריזה שלי לתאר את הפתרונות השונים של אורקל, ואיך הם יכולים לפתור
אני מקווה, חלק גדול מהאתגרים האלה. אז למעשה, כל העולם הזה של Machine Learning ו-AI, אני לא צריך לספר לאף אחד מכם, הוא תפס תאוצה אדירה בשנתיים, שלוש האחרונות, וכל חודש שעובר אנחנו מקבלים עוד ועוד עדכונים ומודלים ו-capabilities, יכולות חדשות, ויותר ויותר מחקרים נשענים בצורה מאוד מאוד רחבה ומסיבית על היכולות האלה, שזה מצוין ויודע להביא תובנות אדירות ולהאיץ מחקרים. מצד שני, הדרישות מבחינה מחשובית הולכות וגדלות. זה מצד אחד. מצד שני, רוב המחקרים, רוב החוקרים היום, עדיין משתמשים בציוד מחשוב, שהוא מחשוב מקומי, מה שנקרא on-premises, בתוך הדאטה סנטר, אם זה ממש מחשב או שרת, או קבוצה של שרתים שנרכשים לטובת מחקר זה או אחר, או שימוש בתשתיות high performance computing או תשתיות מחשוב כאלה ואחרות שמספקים המוסדות האקדמיים לדוגמה אוניברסיטאות וכולי. ובדרך כלל במידה ונרכש הציוד לטובת הפרויקט או לטובת המחקר, הציוד הזה הוא אותו הציוד שגם ילווה את החוקר או את קבוצת החוקרים לכל אורך חיי המחקר הזה, ולפעמים אפילו משמש למחקרים נוספים שעבור בהמשך, כבר מנצלים את העובדה שיש ציוד וממשיכים לעבוד איתו. איפה זה מהווה אתגר? אחד, אמרתי, זה ציוד שהוא מלווה אותנו לכל אורך המחקר, ולכן זה ציוד שהוא מתיישן. שנתיים, שלוש לציוד מחשוב, זה לאו דווקא אומר שהציוד מחשוב הוא ישן, זה אומר שאותו החוקר מפספס עדכונים משמעותיים מאוד שיש היום בעולם החומרה של המחשוב. חדשות לבקרים יוצאים דגמים חדשים ומהירים יותר בסדרי גודל מהדגמים שקיימים שהיו קיימים ביום רכישת הציוד. והדוגמה הכי טובה לזה היא כל עולם ה-GPU. אנחנו רואים איך רצה הטכנולוגיה של ה-GPU קדימה, ומה שיכולתי לעשות עם GPU של שהייתי זקוק לפני שנה ל-10 GPU, היום יכול להיות שהרבה workloadים אני יכול לקבל אותם עם GPU בודד, בסביבה של מחשב כזה שרכשתי, או הרבה פעמים גם ציוד אוניברסיטאי מתוך הדאטה סנטר, קשה מאוד לקבל את אותו קצב עדכונים, או אפילו בלתי אפשרי. נושא של סקיילינג באופן כללי, אם היום אני צריך GPU אחד, גיליתי שהמודל שלי מתפתח, והוא יכול ליהנות מפרלליזם ולעבוד הרבה יותר מהר אם אני ארצה, אם אני אריץ אותו על יותר GPU'ים, בסביבה, שוב, במחשב הזה או בשרת הזה שרכשתי, מה שקניתי זה מה שיש לי עד סוף חיי המחקר, לא כך בענן, ונדבר על זה קצת. ונושא של גישה לשירותים מנוהלים, יש המון שירותים בעולמות בעיקר של דאטה ושל Machine Learning ו-AI, שבתוך הענן, ניתנים כשירות סגור, מנוהל, שאני רק מתחבר לסוג של endpoint, שולח אליו את המידע שלי ומקבל כבר מקבל את התשובה, ללא צורך להתעסק בשום דבר שקשור בתפעול של התשתית, של השרתים, של מערכות ההפעלה, של להגן על המידע וכו' וכו' וכו'. נושא של תחזוקה, ברגע שאני קונה שרתים משלי, אני צריך להתקין את התוכנות השונות, אני צריך תיאורטית, בעולם מושלם, צריך לוודא שהם מוגנים מפני כל מיני פרצות אבטחה, אני צריך להדכן תוכנה, לעשות software patches, זה באחריותי, אני צריך לוודא שמבחינת security באופן כללי, אני בנוי בתצורה שיהיה best practice, החוקר או ארגון הצוות החוקרים, ה-IT בדרך כלל זה לא המקצוע שלהם, זה לא העבודה שלהם, העבודה שלהם זה לחקור ולהביא תובנות בעולמות התוכן שלהם, וזה מהווה אתגר. להגן על המידע, בסוף המידע המחקרי, גם המידע, raw data שאני עובד איתו, ובטח התוצרים שלי, זה בסוף, זה ה-crown jewels, זה הדבר הכי חשוב שהמחקר הזה מביא. אם חס וחלילה קרה משהו למידע הזה, מישהו מחק אותו בטעות, בכוונה, קרה אירוע סייבר, ונפגע לי הדאטה, הדבר הזה הוא קטסטרופה, ולנהל מערך גיבויים בסביבה שהיא לא עננית, זה סיפור שהוא גם הוא מאוד מורכב ומאתגר עבור חוקרים, שוב מניסיוננו והחשיפה שלנו לגופי מחקר שונים ומשונים, וכמובן אין מה לעשות, אי אפשר להתעלם מזה, אנחנו בדיון טכנולוגי, בסוף בסוף כולם חיים בתוך מסגרת תקציבית, ורוצים להוציא את המקסימום האפשרי בתוך התקציב, הגרנט,
או חבילת התגמול שאני, שאיתה צריך לבצע את העבודה. אני אספר לכם שוב, ממעוף הציפור, מי אנחנו באורקל. אני מניח שאורקל כשם זה משהו שמצלצל מוכר לרובכם, אולי אפילו לכולכם, ואולי חלקכם פגשו אותנו בכל מיני נקודות בקריירה שלהם. אני מנחש שברוב המקרים, אם פגשו אותנו, זה כחברה שמוכרת מוצר מאוד ספציפי, שזה נקרא אורקל דייטאבייס. הרבה מאוד שנים אורקל הייתה מוכרת, בעיקר בישראל, כחברה שמוכרת פתרון דאטאבייס, עדיין היא מוכרת פתרון דאטאבייס רלציוני הטוב בעולם, אבל מה שלא הרבה אנשים יודעים בישראל, זה שאורקל היא חברה שעברה טרנזישן מוחלט בעשור האחרון, והיום למעשה אורקל היא חברת ענן, חברת שירותי ענן. שירותי ענן זה מגיע בשני וקטורים עיקריים. הוקטור הראשון זה עולם של אפליקציות בענן, software as a service, זה כל מה שמופיע בשכבה העליונה פה של הסלייד, מערכות מידע ארגוניות כמו ERP, HCM, customer experience וכולי וכולי, וגם המון מערכות ענן ולא ענניות בווקטורים מסחריים כאלה ואחרים. הדבר המשמעותי ביותר שאורקל עשתה בעולמות האלה של פתרונות מונחי תעשייה, זה לפני שנה וחצי כמעט היא רכשה חברה בשם סטרנר, שהיא ספקית מוצרי תוכנה לעולם ההלטקר, לעולם הבריאות הגדולה בעולם. זו חברה של 30,000 עובדים, רכישה של 30 מיליארד דולר, והיא התמיעה עדיין בתהליך של התמאה של כל עולם המוצרים הרחב הזה לתוך אורקל. אורקל, לסבר את האוזן, היא חברה של כמעט 200,000 עובדים בעולם. אז זו שכבת הסאס. תחת הסאס, וגם הסאס, מה שהסאס בנוי עליו, זה מה שאנחנו קוראים לו אורקל קלאוד אינפרסטרקצ'ר, וזה נושא השיח היום. כל מה שאנחנו נדבר עליו מהנקודה הזו ואילך, זה עולם התוכן שנקרא OCI, Oracle Cloud Infrastructure, שזה כל שירותי המחשוב של המכונה IaaS, Infrastructure as a Service, דברים כמו מחשב, קומפיוט, סטורג', רשת, אבטחת מידע, ועולם הפאס, Platform as a Service, זה שירותים מנועלים שרצים מעל התשתית, כגון עולם של דאטאבייס, עולם של אנליטיקה, עולם של machine learning, שאנחנו נעשה עליו איזשהו פוקוס, והרבה מאוד עולמות אחרים. סך הכל בתוך OCI יש מעל 100 שירותים שונים של IaaS ופאס, ושוב אנחנו נשתדל למקד את זה בעולמות התוכן הרלוונטיים להיום. מבחינת פריסה, בסוף כל השירותים האלה, שירותי הענן, ניתנים מתוך מה שנקרא בעגה העננית ריג'נים. ריג'נים זה דאטה סנטרים שיש בהם את כל רכיבי, בסוף יש שם את הפיזיקה, את רכיבי המחשוב שעל בסיסם ניתנים כל השירותים. אז יש פריסה גלובלית של עשרות דאטה סנטרים בעולם, וכן כן, כמו שאתם רואים פה, גם בישראל. בשביל לסבר את האוזן, לא רק שזה גם בישראל, למעשה אורקל קלאוד, OCI, היא ספק הענן הציבורי הראשון מכל הארבעת הגדולות, שהקים דאטה סנטר, שהקים ריג'ן פעיל בישראל, כבר מעל שנתיים וחצי, שיש לנו ריג'ן פעיל בישראל, בירושלים, באתר שנקרא הר חוצבים, 9 קומות מתחת לאדמה, וכבר בתכנון יש ריג'ן נוסף שיוקם בישראל, בשביל לאפשר דיזאסטר ריקאברי פנים מדינה, פנים ישראלי. אני, בגדול, יש ארבעה, הזכרתי קודם, יש ארבעה עננים שהם מה שנקרא הייפרסקיילרים, עננים ענקיים שנותנים שירותי ענן ציבורי. אורקל נכנסה לחגיגה הזאת אחרונה. אז יש חסרונות בלהיכנס אחרון, ויש הרבה מאוד יתרונות בלהיכנס אחרון. היתרון המשמעותי ביותר הוא שאתה יכול ללמוד המון מארכיטקטורות, או יותר נכון, מטעויות ארכיטקטוניות שביצעו המתחרים שלך. ואורקל למדה המון מכל המתחרים שלה, ובנתה ענן
בארכיטקטורה, שמפאת קוצר הזמן אני לא אלאה אתכם, בפרטים שלה, שהיא מאוד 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 שונה ומאוד, והרבה יותר מתקדמת מהאלטרנטיבות. זה בא לידי ביטוי בשלושה עד ארבעה אספקטים מרכזיים. אחד, נושא של ביצועים, הביצועים בענן של אורקל, בכל אספקט אפשרי, אם זה רשת, אם זה שרתים, אם זה דאטאבייסים, אם זה עולם של AI, הרבה יותר גבוהים מהמתחרים שלנו. זה בא לידי ביטוי בהבטחת מידע ויתירות, ובהמשך גם ברמת ה-SLA, שאורקל יודעת לספק, וזה בא לידי ביטוי גם, אני אגיד מילה גסה, גם בתשלום. בסדר, אורקל מאוד מאוד אטרקטיבית בזכות הארכיטקטורה והדרך שבה הענן בנוי, אנחנו הרבה יותר אטרקטיביים בהרבה מאוד יוס קייסים, אני לא אגיד שבמאה אחוז, אבל בהרבה מאוד יוס קייסים אנחנו הרבה יותר אטרקטיביים מהחלופות. דבר נוסף מעניין, שרלוונטי לעולם התשתיות, לעולם ה-IaaS, לעולם המחשוב, הרבה מכם אני מניח שאם משתמשים בענן, משתמשים בו כאני רוצה שרת או כמה שרתים, ועליהם אני אתקין את התוכנות שלי, הדרך שבה צורכים מאיתנו שרתים, וזה רלוונטי גם לסטורג', היא מאוד שונה מרוב העננים, אנחנו מאפשרים לבנות שרת בתצורה שהיא מדויקת לדרישות הסביבה. מה זה אומר? זה אומר שאני יכול להתאים את כמות ה-CPU, וכמות הזיכרון בצורה מדויקת בהרבה מאוד עננים שאני רוצה לקנות שרת בסביבת הענן, אני צריך לבחור מתוך רשימה של תצורות מוגדרות מראש. יש לנו תצורה, איזה דגם שנקרא, איזה שם מאוד ארוך כזה, שהוא ככה מספר X של CPU ו-Y של זיכרון, ועכשיו אני צריך למצוא את השייפ הזה, את התצורה שהיא מתאימה בדיוק לצרכים שלי. אז באורקל אפשר לעשות התאמה מדויקת של כמות ה-CPU וכמות הזיכרון, וגם אפשר לשנות את זה on the fly לאחר תחילת עבודה. התחלתי עם 4 CPU וג'יגה זיכרון קטן מדי, אני משנה את זה, ריסטארט זריז אוטומטי לשרת, והוא עולה בתצורה חדשה, ורלוונטי גם לאיך שהסטורג' עובד, גם מבחינת הסקייל, הגודל, הנפח שלו, וגם מבחינת הביצועים שלו. אפשר לשנות on the fly וגם לעשות אוטו-טיונינג כזה שהוא מתאים את עצמו לכמות הביצועים שהסטורג' יודע לספק. ואפרופו סטורג', אני יודע שסטורג' זה משהו שהוא אתגר, סטורג' והגנה על מידע, הוא אתגר מאוד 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 גדול היום של בכלל בתשתיות IT, ובפרט בעולמות של מחקר, אין מספיק אף פעם, תמיד צריך עוד סטורג', והסטורג' הרבה פעמים מהווה פוטנציאלית בטלנק של ביצועים, וצריך להגן על המידע, דיברתי קודם קצת על גיבויים של מידע. אז לאורקל יש פורטפוליו שלם של פתרונות איכתון, החל במה שנקרא בלוק ווליום, שזה דיסק שמחובר לתוך שרת, זה אותו אמרתי שהוא סקיילבילי, שאפשר להגדיל אותו ולהגדיל את הנפחים, וגם להגדיל את הביצועים on the fly, או התצורה הקלאסית העננית של מה שנקרא Object Storage. Object Storage זה אזור גיבוי, או שיטת אחסון, סליחה לא גיבוי, אחסון מידע שהנפח שלה הוא אינסופי. זאת אומרת, אני יכול להתחיל באפס, במגאבייט, ואני יכול לאחסן עד תיאורטית אינסוף מידע ללא שום הגבלה ושום ניהול מיוחד מצידי. זה סוג של פיילה ענקית אינסופית של מידע. המידע כברירת מחדל מוגן, fully redundant, בתצורה של N פלס 2, זאת אומרת הוא מרופלק 3 פעמים, זה משהו שהענן דואג לו מאחורי הקלעים, ללא שום צורך של התערבות או ניהול מצד המשתמש, ועל ידי הפעלה של ורג'נינג, גם אפשר למנוע אפשרות של מחיקה, אם זה בשוגג, אם זה בזדון של מידע, זה כבר מנגנון ראשון של הגנה על מידע, של סוג של גיבוי מידע שהוא מובנה בתוך הפתרון. מעבר לזה יש פתרונות גיבוי מנוהלים, Backup as a Service, לכל סוגי פתרונות הסטורג' שיודעים לגבות לפי סקג'ול כזה או אחר, להטריע אם הגיבוי עבד, לא עבד, ובעצם הופכים את ההגנה על מידע למשימה הרבה הרבה יותר פשוטה. אמרתי תצורות של שרתים ואפשר לשנות on the fly וכולי, שרתי CPU, שרתים שמספקים CPU, את ה-CPU הקלאסי נקרא לו, שהוא מספק, שיכול להיות פתרון נהדר להרבה מאוד use cases, כולל machine learning, יש CPU'ים של AMD, יש CPU'ים של NVIDIA, ויש גם CPU'ים של ARM,
אבל בדרך כלל שמדברים על AI ומשין לרנינג, היום רוב השוק, רוב הלקוחות גם, צרכנים, הולכים לאזורים של פרלליזם שעובד בצורה האופטימלית ביותר על GPU. בעולמות ה-GPU יש לאורקל שיתוף פעולה אדוק מאוד עם חברת NVIDIA. למעשה NVIDIA היא צורכת הרבה מאוד מהמשאבים הפנימיים שלה מתוך הענן של אורקל, כמה מוזר שזה יישמע. אנחנו מספקים את כל ה-latest and greatest, גם דורות קודמים של ה-GPU'ים של NVIDIA, והזכרתי קודם נושא של עלויות, גם כאן, בזכות השיתוף פעולה הדוק הזה עם NVIDIA, אנחנו מספקים price performance הכי אטרקטיבי בשוק, בהשוואה של מחירי מחירון. שוב, כל הפורטפוליו של פתרונות הדאטה סנטר של NVIDIA, אפשר לקבל אותם בתוך הענן של אורקל, וגם רומי תזכיר, תציג לכם איך היא עשתה שימוש ב-GPU של NVIDIA לטובת המחקר שלה. מבחינת הדרך שבה אנחנו עובדים, שירותים מנוהלים וגם שירותים שלא מנוהלים, אורקל משתדלת מאוד, וברוב המקרים גם מצליחה להשתמש בפתרונות שהן פתרונות קוד פתוח. כמעט כל השירותים המנוהלים שלנו, המנהל סרוויס, הזכרתי קודם פאס, שירות סגור כזה מנוהל, שהוא משקיף, הופך את התשתית לשקופה למשתמש, כמעט כל הפתרונות האלה מבוססי מערכות שהן open source. לדוגמה, מערכת של קונטיינרים, container management system, משתמשים בקוברנטיס עם docker images, מערכת של big data מבוססת הדופ או spark, פלטפורמות open source נפוצות, שהרבה מאוד לקוחות ורגילים לעבוד איתם, הם מכירים את הז'רגון, מכירים את הסינטקס, ברגע שהם יעברו לענן אורקל, יוכלו להמשיך לעבוד עם אותם פתרונות, עם באותה השפה שהם מכירים, רק כפתרון עטוף, מנוהל, מתמח, סקיילבילי, שכל ה-heavy lifting הזה של לנהל בשוטף תשתית, הופך להיות non-issue, הופך להיות פחות משימה לטפל בעבודה השוטפת. AI, אמרתי ב-AI הסכינן, אז ב-AI יש עולם שלם עשיר במוצרים וגם הולך וגדל כל הזמן, זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד אזורים שאנחנו מתעסקים בהם באורקל, אנחנו מדברים כרגע על OCI, על התשתיות, עולם של IaaS ו-PaaS, אבל זה גם מאוד מתחבר לעולם של פתרונות אפליקטיביים, פתרונות כמו ERP, HCM, גם צורכים מתוך OCI את יכולות ה-AI המובנות של OCI. אז אם מתחילים מלמטה, אז דיברנו על נושא של תשתיות, של שרתים עם GPU'ים של NVIDIA, 1, 2, 8, קלאסטרים ענקיים שאפשר לבנות מבוססי GPU'ים של NVIDIA, מה שקוראים לו סופר קלאסטר, שאפשר לבנות קלאסטר של עד 32,000 GPU'ים, מבוסס על תשתית רשת מאוד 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 פורץ הדרך, שתעבורת מה שנקרא RDMA בין שרתים היא בסופר לואו לייטנסי, בשביל זה אפשר לפנות גם קלאסטרים כאלה גדולים, מתחבר לכל העולם הזה של סטורג' ברמה התשתיתית. מעל זה יש את כל השירותי, את כל שירותי הפס, אני לא אגע בכולם, יש אחד שאני אעשה עליו זום אין, שאני חושב שיכול להיות מאוד מעניין ורלוונטי, וזה מוצר שנקרא OCI Data Science, שזה סביבה מנוהלת שבה יכול החוקר לבצע את כל עבודות הדאטה שלו, אני תכף אפרט על זה קצת יותר, ואת עולם הסרוויסים, סליחה, הסרוויסים, השירותים המנוהלים, מה זה שירותים מנוהלים? זה שירות שבסוף כברירת מחדל הוא כולל מודל שכבר למד, מוכן, ואפשר פשוט לשלוח אליו מידע ולקבל תוצאה, כן אפשר לעשות לו טיונינג, אבל כברירת מחדל, אם לא נדרש נגיד לעשות טיונינג, אז הוא כבר מובנה, והוא עטוף, והוא שקוף למשתמש מבחינה תפעולית, כמו שהזכרתי בפתרונות פס אחרים, אז יש כזה לעולם של speech, לעולם של language, לעולם של vision, לדעת לנתח בתוך עולם של תמונה, בתוך documents, לדעת לזהות בתוך מסמכים, מילים, לעשות grouping של מילים וכו' וכו'. על vision אני חושב שראיתי שאלה שמישהו שאל לגבי ניתוח של וידאו, אז במקרה הכינותי מראש ויצא שירות ממש בימים האחרונים שיודע לנתח
בשירות הוויז'ן גם עולם של וידאו, זאת אומרת להיכנס פריים ביי פריים ולזהות, מה שאני אגדיר לו שאני רוצה לזהות, אובייקטים, אובייקטים ספציפיים, פנים וכולי וכולי, ושני שירותים חדשים שהוכרזו ממש לאחרונה, זה שירותים מנוהלים של Generative AI. Generative AI אנחנו מבצעים כשירות מנוהל על בסיס מודלים של חברה, בעיקר מודלים של חברה קנדית בשם קוהיר. קוהיר מספקים מודלים של LLM שהם ברמת ביצועים מאוד דומה למודלים ה-Open AI'ים, שההבדל המרכזי בינם לבין Open AI הוא בגודל המודל וביכולת לעשות לו טיונינג. אז הבדל אחד גדול בינינו לבין הרבה מאוד עננים אחרים, זה שאנחנו מספקים או מודל בנוי שאפשר לעבוד איתו out of the box, או גם אפשר לבצע טיונינג למודל ולקבל סביבה עם מודל שהוא dedicated ללקוח, לצרכים שלו. אז זה generative AI. בנוסף, AI agents זה יכולת לחבר את ה-generative AI למי שקצת מכיר את העולם, את הבאז האחרון, רג, יכולת לקשר את את המודל הקיים של ה-generative AI למקורות מידע חיצוניים. אז באמצעות AI agent אפשר להתחבר לכל מיני מקורות מידע חיצוניים. אחד מהם לדוגמה זה Oracle Database, שיודע בקרוב מאוד אמורה לצאת גרסה, כולל השירות המנועל, שתומכת בווקטור דייטאבייס. בסדר? ואז אפשר לחבר את העבודות AI שלי להעשרה של מידע עדכני ורלוונטי וספציפי לעבודת המחקר שלי. רק כמה מילים, אמרתי, יש הרבה מאוד שירותים, אבל אני חושב שזה שירות, אם אני צריך לבחור אחד בתוך המסגרת הזמן המצומצמת, אז זה השירות, אני חושב שיכול להיות הכי מעניין, ושוב, השאר אני אשמח מאוד לקיים דיון נפרד עם כל אחד מכם על כל נושא ספציפי. Oracle Cloud, OCI Data Science, זו פלטפורמה מנוהלת, שמאפשרת לנהל את כל ה-life cycle של בנייה, של מודל, של עבודה, של Data Scientist. זה מתחיל בסביבה מנוהלת של Jupyter Notebook, זאת אומרת, הסביבה מקימה עבורי Jupyter Notebook עם כל הריסורסים הנדרשים מאחורי הקלעים, תחת סביבות קונדה כאלה ואחרות, עם סטים של כלים, לפי הסטים הרלוונטיים, של הכלים הרלוונטיים שהחוקר רוצה לעבוד איתם, אז זה כבר מוכן, packaged, אפשר לבצע את העבודה, זה מתחבר לכל העולם של ML Ops, להתחבר לבצע פייפליינינג, להתחבר ל-GitHub, להתחבר לכלים חיצוניים לצורך העניין של ETL, זה יש התממשקות ישירה בתוך הקלאוד, וכמעט שקופה לחלוטין למשתמש עם כלים כמו לצורך העניין Spark. בסדר, אפשר להעביר כמויות דאטה אדירות לתוך ספארק, הוא מפרק את המידע הזה, מבטא עליו את הדאטה אנג'ינירינג, ומחזיר לי מידע מסודר לתוך המערכת, ככה זה נראה שוב ממעוף הציפור, ובסוף גם לבצע לי מודל דיפלוימנט, שאפשר מולו להריץ את האינפרנס, יודע לבנות לי אפילו קלאסטר של שרתים, ומולם אני אעבוד, ושוב הכל מנוהל ואוטומטי לחלוטין. אני בזאת אסיים, כי אני חושב שלקחתי מספיק זמן ממה שלשמו התכנסנו, אני מקווה שזה היה מעניין מספיק כדי לרצות לראות יותר, ועכשיו אני אעביר את השרביט אל רומי. תודה רבה. אתם רואים את המסך שלי? רואים. תודה. אז קודם כל, תודה אופר, ותודה לאורקל שהזמינו אותי לדבר. אז אני רומי, אני דוקטורנטית לביו-אינפורמטיקה במעבדה של פרופסור סולפרוני בבר אילן, ואני אספר לכם על המחקר שלי קצת, בשביל שתבינו מה אני עושה, וכמובן הכל מתבצע על הענן. אז אני ככה אראה לכם גם איך אני משתמשת בענן ועל החוויה שלי באופן כללי. אז נתחיל עם זה שהסתכלתי קצת על
על הרקע שאנשים מגיעים, והפקולטות ומאיפה מגיעים, וראיתי שזה ככה, מגיעים פה אנשים ממגוון מקומות, בין אם זה מדעי המחשב, הנדסה, או אפילו ראיתי חינוך, עבודה סוציאלית, כל מיני. אז אני חושבת שבסופו של דבר, בשביל לקשר את כולנו לאותו מקום, או קצת שפה משותפת, אז כולנו בסופו של דבר עובדים עם איזשהו דאטה. דאטה זה יכול להיות, לא יודעת, אני עובדת עם דאטה יותר ביולוגי, אנשים יכולים לעבוד עם דאטה עם כל מיני סוגים. ובסופו של דבר צריך את מצד אחד היכולת המחשובית לנתח את הדאטה הזה, בין אם אנחנו מדברים כמויות יותר גדולות, יותר קטנות, צריך את היכולת החישובית, אם זה מבחינת מהירות, מבחינת storage, memory, שאני ארחיב על זה גם בהמשך, אבל זה משהו שנראה לי זה נושא קרוב לליבנו של, של כולם. וגם בכללי מה שהמכונה משתמשים בה, אז יהיה קל להשתמש בה, כמובן כל זה בשביל לעשות אנליזה אפקטיבית על הדאטה. רומי, אני עוצרת אותך לשנייה, תדליקי מצלמה שנראה אותך. אתם לא רואים אותי? רואים אותך. לדעתי זה רק אצלך, סימונה. יש מישהו המצלמה שלי דוקה, אבל... רואים מצוין. רואים. אוקיי, אחלה. טוב, אז נחזור. אז דיברתי על הדאטה, ושכולנו עוסקים בסוגי דאטה שונה, והדאטה שאני עוסקת פה, זה בעצם אני מנתחת AT, שתכף ניגע מה זה ממש בקצרה, בעזרת AI, שזה בינה מלאכותית. שתי מילים נורא, נורא גדולות, זה לא דונאט, זה אמור להיות תעתי, וזה בעצם אמור לייצג את ה-AI, זה בעצם מה שאני עושה, אני מתחת ה-AT עם AI. עכשיו בוא נצלול טיפ-טיפה ונבין מה אני עושה, ואז כמובן נגיע לענן. אז לכולנו יש הרבה מערכות בגוף, אחת מהן זה מערכת החיסון, שמורכבת מהרבה מאוד תאים, שהם בעצם הצבא שלנו בגוף, והם בעצם מגנים עלינו מכל מיני פתוגנים, וירוסים, נגיפים שנכנסים לנו לגוף. ואחד מהתאים המיוחדים האלה קוראים לו תא T, והוא בין היתר יש לו תפקיד מרכזי בתגובה החיסונית, ועל גבי התא יש לנו בעצם אזור שקוראים לו T-cell receptor, שהריצפטור הזה שם כל הקסם קורה, שם בעצם בפשטות, אני לא אכנס יותר מדי לביולוגיה, אבל בעצם ברצפטור מתחבר בעצם, ככה הוא מתחבר בעצם לפתוגן, וככה הוא בעצם תוקף אותו. זה ממש בקצרה. אם אנחנו נעשה טיפ-טיפה זום אין, ואנחנו נסתכל על זה כי תעתי, זה בעצם הממברנה של תעתי, זה הדופן שלו, וזה, פשוט עשינו זום אין על בעצם, על ה-T-cell רצפטור, על ה-TCR, הוא מורכב משני צ'יינס, משתי שושראות, ויש פה אזור באדום, פה אפשר לראות את זה פשוט בצורה מוגדלת. יש, אם אנחנו פשוט עושים זום אין לדבר הזה, יש עוד אזור, תת אזור, שקוראים לו CDR3. זה האזור שאני מתמקדת בו. בסופו של דבר, כל הדבר הזה הוא חלבון. אני מניחה שגם אם לא הגעתם גם אם אתם לא מגיעים מהרקע של ביולוגיה, אז בעצם שמעתם מה זה חלבון, וחלבונים מורכבים מחומצות אמינו. וגם הרצף הזה מורכב מחומצות אמינו, ובו אני מתרכזת. אז אם אנחנו בעצם מסתכלים על זה בעצם כרצף, זה פשוט רצף של חומצות אמינו, בממוצע 14 חומצות אמינו. חומצה אמינית זה בעצם אבני בניין של חלבונים, ויש לנו 20 כאלה בגוף. אז כל אות כזאת זה בעצם חומצה אמינית, וכל אות כזאת יש 20 אופציות. זה ממש בגדול. ועכשיו אנחנו ניכנס את העולם מדעי המחשב, אז בשנים האחרונות, כל הנושא הזה של עיבוד שפה טבעית והמודלי שפה מאוד מאוד גדלו וצברו תאוצה, במיוחד בעולם הזה של ביואינפורמטיקה של ביולוגיה. מי שלא מגיע קצת מהתחום הזה, כולם אני מניחה מכירים את ChatGPT, אז ChatGPT, זה בעצם בסופו של דבר מה שעומד מאחורי זה מודל שפה. הוא למד את השפה, נגיד, באנגלית, אז הוא למד את השפה האנגלית, וככה הוא יודע בעצם
הוא מבין את, את השפה האנגלית, וכך כשאתם מכניסים פרומט בתוך ChatGPT, פרומט בעצם אתם מכניסים אינפוט, הוא מבין אותו והוא יודע לתת לכם את האוטפוט בתקווה ההגיוני. אז, זה, אז מודלי שפה בעצם הם לומדים שפה במקור, בשפה האנגלית, בשפות יותר תקשורתיות, ואז הכניסו את זה בעצם לעולם הביולוגי, גם בחומצות אמינו, בנוקלאוטידים, שזה החומצות אמינו מורכבים מנוקלאוטידים, אז בעצם גם זה סוג של שפה. אז ככה הכניסו את, את עיבוד שפה בעצם לעולם הביולוגיה, באינפורמטיקה, ובעצם הראו למשל AlphaFold, שזה זה מודל שהתאמן על חלבונים, והצליח לנבא חלבון, את המבנה התלת מימדי של חלבון, בצורה, כמו שניסו במעבדה 50 שנה, לנבא את ה, או להבין את המבנה הזה ולא הצליחו, ואז הנה בא המודל הזה והצליח. Long story short, הראו שבעצם המודלים האלה יכולים להבין את, את השפה של חלבונים, חומצות אמינו וגם DNA בצורה מאוד טובה. איך זה מתקשר אלינו? ותכף נגיע לענן ונראה איך, איך הכל, הכל מתקשר. אז למעשה, בגלל ש... רגע, אני אחזור. בגלל שאני, כמו שאמרתי, ה-CDR שלו, שהאזור הקטן הזה, הוא גם כן מורכב מחומצות אמינו. אז באתי ואמרתי, אוקיי, אני רוצה לנסות לפתח איזשהו מודל, לאמן מודל על הרצפים שלי. אם זה עבד על חלבונים פשוט ארוכים, למה שזה לא יעבוד על, על רצף מאוד קצר? אז זה למעשה מה שרציתי לעשות. קצת שנייה, אני ממש בקצרה, כי זה לא, לא שיעור לא ביולוגיה ולא שיעור מדעי המחשב או לא עיבוד שפה, אבל בגדול איך ה... זה סוג, מסוג BERT, המודל שהארכיטקטורה שאני השתמשתי בה היא הייתה מסוג BERT. יש היום ארכיטקטורה טיפה יותר, העולם הזה מתקדם מאוד מאוד מהר, אז יש ארכיטקטורות טיפה יותר מתקדמות או טיפה שונות, אבל בגדול זה מתבסס על זה שאם בשפה האנגלית, אז בעצם נתנו למודל, רצו ללמד אותו בעצם את השפה, ופה יש לנו משפט, נגיד, the movie is very, ואמור להיות boring. מה ש... איך בעצם מלמדים את המודלים האלה? אז שמים על 15% מהאינפוט, פה זה יצא מילה אחת, אבל בעצם מחביאים, שמים עליה מסק, בעצם מסכה, מחביאים אותה, ובעצם המודל אמור לנבא את המילה שחסרה. וככה הוא בהתחלה לא מצליח, וככה בעצם הוא, הוא, הוא בסופו של דבר מצליח לעשות את זה, כי הוא לומד. איך זה עושה? ממש ב, על, על קצה המזלג בפשטות, הוא ממיר, הארכיטקטורה בעצם, ממירה את כל מילה פה, שזה בעצם אנגלית, המחשב, המחשב מכיר מספרים, הוא לא יודע מה זה אנגלית. אז היא ממירה את ה, כל מילה לייצוג מספרים שמורכב מהמיקום של המילה, כי כמובן ב, במשפט זה, הסדר הוא כמובן חשוב, וטוקן, בוא נגיד זה סוג של תעודת זהות שיש לכל מילה, אז בעזרת התעודת זהות של המילה ובעצם הפוזישן, אז ביחד נותנים לזה את הייצוג שלו וככה המחשב לומד את השפה. מה אני רציתי לעשות? אז רציתי להשתמש באותו רעיון, אבל במקום ש... הרי אין לי, אני לא מתאמנת פה על שפת האנגלית, יש לי חומצות אמינו, אז אמרתי, אוקיי, אני אעשה את אותו דבר, פשוט על חומצות אמינו. עכשיו, בשביל לאמן מודל כזה, צריך הרבה משאבים מחשוביים. צריך, זה לא, צריך GPU מאוד מאוד חזק, אם רוצים שזה יתאמן בזמן סביר, והייתי צריכה בעצם לגשת לענן ולאמן את זה על ענן, כי אמנתי את המודל הזה מ-FX. יש את השרתים של האוניברסיטה שלי הם לא הספיקו מכל מיני סיבות, גם למחקר, אם יש מישהו עם מיקרופון אולי אפשר לחוות שלא יפה. אז השרתים באוניברסיטה ומה שהיה זמין לי לא הספיק מכל מיני בחינות, גם מבחינת הסוג של המכונה וגם מבחינת הכמות סטוריג' והייתי צריכה לצאת החוצה. אז אימנתי את המודל, על, עדיין אנחנו עוד שנייה נגיע לאורקל, אימנתי על, על,
על מכונה בשירות אחר, אצל חברה אחרת, כי בזמנו עבדנו איתם, ואימנתי מודל שפה על 5 מיליון רצפים, על ארכיטקטורת ברק שהספרתי ממש ממש בקצרה מה היא, או איך היא לומדת בעצם. למי שמעניין אותו, השתמשתי בהאגינג פייס לייברי, מי שמגיע מהתחום, זה בעצם ספרייה שמאפשרת לאמן מודלי שפה בצורה יעילה, יעילה מאוד. אז אוקיי, אז אמנתי על את המודל והתחלתי, והמשכתי את המחקר שלי, וקיבלתי תוצאות והכל, על מכונה מסוג NVIDIA Tesla A100. וליצרתי את המחקר והכל, לא סיימתי אותו, התקדמתי פה, אבל אז הגיע הזמן לעבור לענן אחר, הייתי צריכה לבחור בעצם לאיזה חברה אני עוברת אליה ואיזה שירותים, וכמובן בחרתי באורקל, ואני רגע רוצה לדבר לפני שאני כאילו אדבר ממש על המעבר עצמו, אבל לפני, למרות שהייתי צריכה לעשות את זה, היו לי המון המון חששות, כי לעבור מארכיטקטורה אחת או מפלטפורמה אחת או פלטפורמה אחרת, בין אם זה הטרנזישן של מלא לעבוד על ענן, פתאום לעבור לעבוד על ענן, או בין מענן אחד לאחר, זה הכל שינויים, ושינויים הם יכולים מאוד להלחיץ, אותי לפחות זה ילחיץ, לא ידעתי איך זה יהיה, איך אני אתרגל, איך הכל, עד שהצלחתי כבר לבנות לי את הפייפליין ואת הפרוסס שלי על ענן אחד, מה אני עכשיו אעביר את הכל ואת המחקר ואת המודל, הייתי צריכה בעצם, אני המשכתי לעבוד במחקר על, עם אותו מודל, עם אותם דברים, אז הייתי צריכה בעצם שהכל ימשיך לעבוד אותו דבר, פשוט להעביר את הכל. אז היו לי הרבה חששות, אבל אין מה לעשות, צריך להתמודד ולהתקדם. אז עשיתי את המעבר הזה. ולפני המעבר בעצם רציתי, היו דרישות שהייתי חייבת שיתקיימו, והיו לי גם ציפיות, תמיד יש איזושהי ציפייה, אין מה לעשות. אז היו לי כמה דרישות בסיסיות, זה לא היה משהו כאילו, לא יותר מדי, לא אהבתי אף אחד מהכיסא, אבל הייתי צריכה שבעצם המכונה שאני עובדת עליה תהיה באותה רמה, אם לא יותר טובה ממה שלפני זה, אז אם זה A100 או משהו דומה לה, שאני לא ארד בביצועים. רציתי יכולת storage, ואני גם אדבר על זה עוד מעט, עוד טיפ-טיפה, אבל שיהיה לי מספיק מקום לאחסן את כל הדאטה שלי, והמחקר שלי יתקדם, ויש לי עוד דאטה, ושיהיה לי מקום שלא יהיה לי בעיה עם בעצם מקום, שזה משהו ש... לפחות אני נתקלתי בו לפעמים שהיה לי מקום מוגבל במקומות מסוימים ולא יכולתי להתמודד עם זה. יש לי כמות דאטה ולפעמים הגיע המון המון דאטה ואני צריכה לנתח אותו ואני לא יכולה שיהיה לי עוד בעלת מקום. רציתי שבעצם ה-workflow שלי, שתכף אני אראה לכם איך אני עובדת, יישאר די אותו דבר. ואחד הדברים החשובים שבעצם אני עובדת עם Deep Learning, Machine Learning, NLP, כל מה שמרכיב את בינה מלאכותית, את ה-AI, ורציתי שיהיה לי יכולת להרים מכונה עם אימג' מוכן. מה זה אימג' מוכן? אני עובדת עם PyTorch, אז שיהיה לי PyTorch כבר מוכן וכל הדברים, ואני לא אצטרך להתקין את הכל מ-0, כי באמת זה קצת כאב ראש, וזה מה שהיה לי גם במקום הקודם, אז רציתי שיהיה לי את אותו הדבר. והיו לי קצת ציפיות שהמעבר לא יהיה כאב ראש יותר מדי גדול, ושזה יהיה יחסית חלק, ושאם אני אצטרך איזשהו ספורט, אם אני אצטרך עזרה, בכל זאת סביבה חדשה והכל, אז שיהיה לי, לאן שהוא לפנות, מישהו לפנות אליו, חבר טלפוני. אוקיי, אז עוד מעט אני גם אראה לכם איך, על הענן עצמו, זה לא רק דיבורים, זה גם באמת עובד. אבל על המעבר עצמו אני רק רוצה להגיד, ובאמת אני מדברת אתכם מחוויה אישית שלי, לא כי אמרו לי להגיד איזה משהו, באמת אני אומרת לכם שהמעבר עצמו היה לי יותר פשוט ממה שחשבתי.
ויש לי למה להשוות, כאילו אני מכירה סביבת ענן אחת, עכשיו אני צריכה לעבור לסביבת ענן אחרת, ואני צריכה ללמוד אותה, כל סביבה, כל פלטפורמה היא קצת שונה. אז המעבר היה מאוד מאוד חלק. במיוחד, הדבר העיקרי זה בגלל שהיו הדרכות וכאילו clear instructions, ממש הדרכות, ויכולתי, היה לי, אם היה לי איזו שאלה, אז יש המון המון מידע שקיים באינטרנט, או גם באתר של אורקל עצמו, וגם היה לי את החבר טלפוני שהייתי צריכה במידה ורציתי, ובאמת היו פעמיים שהייתי צריכה, וממש עזרו לי ממש במיידי. עוד אחד מהדברים החשובים, שבעצם המכונה שהרמתי, ונדבר על העולם הזה, A10, היא לא ירדה בביצועים, מבחינת העלות, ירדתי בעלות, שזה תמיד חשוב, כי בעצם השימוש במכונות האלה, באמת, אני לא אדבר פה על כסף, אבל זה אין מה לעשות, זה עולה כסף ולא מעט, אז אם ירדתי בעלות, אז זה תמיד טוב, ולא ירדתי בביצועים, שזה משהו ש... תמיד עלות מול תועלת, אז זה הדבר הכי חשוב, אז זה היה לי מעולה. אז בסך הכל המעבר שלי היה חלק. אז אחרי המעבר, כמובן, המשכתי במחקר והכל, ואני רוצה להראות לכם איך אני עובדת, ואיך כאילו, איך אני מתחברת למכונה, ואיך זה עובד באמת. זה הקלטה, הקלטתי את המסך שלי של המחשב לפני, אז אני עובדת בפייצ'ארם, אני עובדת סייד נוט, אני עובדת עם הרבה נוטבוקים, אני גם עובדת עם קבצי פאי, אבל אני עובדת עם נוטבוקים. ממליצה למי שעוסק איזשהו, כאילו, משהו שקשור לאנליזה, הדאטה, הדאטה, אני לא יודעת מה, לעבוד גם עם נוטבוקים, גם בדרך פייצ'ארם, זה obvious code, אבל זה אחלה. טוב, אז נתחיל את הסרט. אז בהתחלה אני מנסה להריץ, ואז, אוקיי, run error, למה? כי עדיין לא התחברתי לשרת. אוקיי, אז אני הולכת פה לקרום, עשיתי לי פה איזה קיצור דרך, זה האתר של אורקל, אורקל קלאוד, אני נכנסת פה, כמובן שם וסיסמה, כל מובטח, אני נכנסת פה איזה קיצור למכונה שלי ישר, שאני לא צריך לעבור את כל התהליך, למרות שזה שני קליקים, אז אני בהתחלה לוחצת פה על סטארט, אני לוחצת על סטארט, פה אני רוצה לגעת במשהו חשוב, שאני כל פעם, אני עושה את המחקר שלי, אני עובדת במהלך היום, ואז כשאני מסיימת את היום עבודה, אני עושה סטופ למכונה. למה אני עושה סטופ למכונה? כי כל עוד המכונה עובדת, אני בעצם משלמים עליה. ולא רוצים סתם לשלם אם אתם, אם לא באמת עובדים עליה, אז עושים סטופ. הכל נשאר, כל מה שהתקנתם, כל מה שעל המכונה נשאר על המכונה, פשוט היא לא עובדת, היא נחה. כמובן לא לעשות טרמינט, אל תעשו את זה, טרמינט זה... כאילו, to kill it, ואל תעשו את זה, כי אז באמת הכל עם החיים, אז לא, אז רק לכן זה באדום. אז start, stop, לחיצת כפתור. אני, מהצד השני, אם, וזה גם יצא לי לעשות, אם אתם מריצים דברים overnight, למשל כמו אימון מודלים, או לא חייב להיות מודל שפה, זה יכול להיות גם סתם מודל machine learning שמתאמן, לא סתם, אבל או deep learning, משהו, אם אתם צריכים משהו שירוץ overnight, אז יצא לי לעשות זה לא פעם, שבעצם עושים סטארט למכונה, ואז היא פועלת, ואז רץ מה שלא רץ, ואז למחרת בבוקר קמתי, כבר היו לי את התוצאות, אז כאילו סגרתי את המחשב, המחשב כאילו היה סגור, אני הלכתי לישון, אבל העבודה התבצעה בשבילי, כאילו הרצתי את זה מראש, אז זה גם כן יתרון שאפשר לעשות, אז לא חייבים לעשות סטופ אם לא באמת עוצרים את העבודה, ואפשר בעצם שהעבודה תמשיך אם זה משהו אוטומטי, כמו שיש ב-deep learning או machine learning, שאפשר לעשות, אז זה נחמד דווקא שאפשר, משהו ש... כן, שאפשר לעשות. אוקיי, אז
בזמן, אז לחצתי על סטארט, והמכונה עולה, לוקח קצת זמן לעלות, ואנחנו יכולים לראות, בזמן שהיא עולה, לראות כל מיני פיצ'רים על המכונה, אני אעבור על כמה דברים נקודתיים, לא על הכל כמובן. קודם כל הריג'ן, הנה אני אסיים לסמן אותו, כמו שאופר אמר, יש כל מיני ריג'נים בעולם, אז המכונה שלי נמצאת בירושלים, קרוב, בישראל, אני יכולה ללכת לבקר אותה, סתם לא, אני לא הולכת לבקר אותה, אבל בעצם זה נמצא קרוב, ולגבי הריג'ן, כאילו אני יכולה להגיד לכם שבפלטפורמה אחרת הייתי צריכה באמת להתאים בין מכונה לריג'ן, ולא היה וכן היה וזה, פה פשוט היה לי בישראל מה שהייתי צריכה, וזה הקל עליי, באמת הייתי, כאילו חוויתי דברים פחות יעילים, אז זה נמצא פה בישראל, אפשר לראות את זה גם פה. מבחינת האימיג', אז כמו שאמרתי שיש Deep Learning Environment, שאפשר לשים על המכונה ואז יש לצורך העניין את הפייטורט וקודה וכל מה שצריך, אז פה התקנתי בעצם את האימיג' שהייתי צריכה, שיכיל את כל הדברים שאני צריכה ל-Deep Learning, Machine Learning. כמובן יש כל מיני, זה ספציפית התאים לי, אבל מה שמתאים לכם, אבל זה ככה, כי הזכרתי את זה בעבר. אם אנחנו מסתכלים על השייק של המכונה, אז בעצם יש לי שני GPU'ים, יש לי שני דיווייסים, שמסוג A10, אני גם אפשר לראות את זה פה למטה, את ה-GPU count, יש לי, אני אלך לפי הסרטון, יש לי גם, כן, פה אני מסמנת את זה פה, יש לי גם 480 ג'יגבייט של ממורי, שאם אנחנו נתעכב על זה שנייה, אני הגדלתי את זה פעם, הגדלתי את זה פעמיים, ויכול להיות שאני אגדיל את זה עוד, וזה נורא נורא, זה עושה לי את החיים מאוד מאוד קלים, שאני יכולה, לפי הצורך שלי, נגיד, שוב פעם, מגיע דאטה-סט חדש, או משהו שאני צריכה לעבוד עליו, להגדיל את הכמות זיכרון שיש לי במכונה, ולחיצת כפתור, בלי שאני צריכה לעשות משהו יותר מדי מתוחכם, זה משהו שאני יודעת איך זה להיות בלי, אז, ולהיות מוגבלים, אז למעשה לי זה מאוד מאוד עוזר בעבודה. מה עוד אפשר גם לראות? תמי, יש לך 5 דקות. כן, אני כבר מסיימת. תודה. אז יש גם public ו-private address שאפשר לגשת אליהם ואיתן. פה יש כל מיני אנליזה, כאילו אפשר לעשות אנליזות על הביצועים, כמובן נפלתי את המכונה לפני דקה, אז אין לי פה כלום, אבל אפשר לשנות את הטיימליין ופה ולהסתכל. בבוט ווליום אמרתי שאפשר לשנות את ה... את הזיכרון ובעצם לעשות אדיט למכונה, וזהו, המכונה עכשיו רצה, אז עכשיו אני יכולה בעצם להתחבר אליה מהמחשב. אז אני הולך בעצם לקונסול, ואני עושה SSH, זה מה שקראתי למכונה שלי, דרך המחשב, אחרי שעושים את הקונפיגורציה, ואופס, זה לא עבד לי. אוי, לחצתי בטעות, סליחה, בואו נעשה לזה, אוקיי. לא עבד לי, למה זה לא עבד לי? כתוב פה System is booting up. המכונות האלה הן כבדות והן צריכות כזה זמן כזה להתעורר, אז לפעמים לוקח להן עוד דקה, וזה בסדר אם זה לא עובד בשנייה הראשונה, אחרי זה עושים SSH עוד פעם ואז זה כן יעבוד. הנה, זה עובד לנו. כן, עבד לנו. אז פה רואים, יש לי אובונטו על המכונה, אז אני בעצם אובונטו, פה אני כבר על המכונה. אני עושה קונדה אקטיבייט לאנביירמנט שאני עובדת, אני עובדת בסביבת קונדה, אז בעצם זה הסביבת קונדה שאני עובדת בה. בואו נראה NVIDIA SMI, בואו נוודא את עצמנו שיש לנו את השני דיווייסים, כן, יש לנו פה שני דיווייסים. אגב, מבחינת דיווייסים אני הרבה פעמים עובדת נוטבוק אחד על דיווייס אחד ונוטבוק אחר על דיווייס שונה, ואז אני ממקבלת בעצם את העבודה שלי, ייעול זמן ו... בעיקר ייעול זמן ומשאבים, בעצם שאני צורכת את שני הדיווייסים של המכונה. אפשר גם לנטר אחרי הניצול, פה כמובן יש לי 0%, כי אני לא מרצה עכשיו שום דבר.
וזהו, בואו עכשיו נעשה רק את הפקודה של ג'ופיטר לאב. אמרתי, אני עובד בג'ופיטר נוטבוק, אז אני בעצם צריכה לקשר את המכונה לג'ופיטר. פה יש לי טוקן שאני עוד שנייה אשתמש בו. אז הנה, אני עוד שנייה אעשה קופי לתוך הטוקן. הנה, אני חזרתי לסביבה שלי, אני צריכה את הטוקן, פה אני פשוט אומרת, הנה, הנה PyCharm, זה הטוקן, תשתמש בו, תתחבר למכונה ותריץ את הדברים, אז לוקח לו גם כן שנייה, והנה, התחברנו למכונה והצלחנו, וזה למעשה כל הפייפלן שלי, של איך אני בעצם עובדת יום-יום, עשיתי את זה אתמול, עשיתי את זה היום, איך אני בעצם עובדת עם המכונה. לסיכום הדברים, החוויה שלי בעצם עם אורקל מאוד מאוד טובה, זה כמובן החוויה שלי והשימוש שלי, יש, כמו שאופר הזכיר, יש המון המון אפשרויות באורקל והמון המון סוגי שירותים שהם נותנים, אני ככה משתמש בנישה אחת, אבל מבחינת השימוש בזה זה קל, יחסית, שוב, יש עקומת למידה בכל דבר שעושים בחיים, אבל אחרי שככה מתרגלים לזה קצת, זה הופך את החיים למאוד יעילים. תמיד יש את המכונות, שוב, אמרתי, העולם הזה מתקדם מאוד מאוד מהר, אז המכונות הכי חדשות תמיד יהיו זמינות בענן, אז ככה אפשר להתקדם ככה עם התעשייה כשמשתמשים בענן בצורה יעילה. הזכרתי את זה שאפשר ככה לשנות את הממורי ואת הסטורג' בצורה מאוד קלה, שאני מניחה שזה משהו חשוב לכולם. הזכרתי לעבור מסביבה אחת, מענן אחד לענן, או מהסביבה שלכם לענן, אז היה לי עבר חלק. למקבל, להשתמש בשני דיווייסים, או יש לי אפשרות גם להגדיל את זה לשלוש או ארבע אם אני רוצה, ואפילו יותר. כמובן שזה מייעל את המחקר. ודבר אחרון זה שהענן הוא בעצם שלי, אז אני לא קשורה לאחרים, הרבה פעמים בשרתים, כאילו הרבה אנשים עובדים על אותם שרתים, ואם מישהו בעצם צורך הרבה, אז זה מגביל את ה-use של אנשים אחרים, את השימוש של אנשים אחרים, ויש את הענן שלי שאני איתו, הוא עובד לי באופן חלק, אני יכולה להגדיל אותו מבחינת סטורית, להגדיל אותו, להקטין אותו אם אני רוצה, וזה מאפשר לי פשוט להקדיש את כל הזמן שלי למחקר ולא לשום דבר אחר, מבחינת בעיות שרתים למיניהם, סטורג', לא יודעת. מה שיש המגבלות במקומות אחרים, אז בעצם מקדישה את רוב הזמן שלי למחקר. ונקודה אחרונה שאני רוצה שתצאו מפה, שכאילו משהו שאני כאילו תמיד אוהבת לחשוב עליו, שלא תמיד הכל עובד, גם בסרטון שהתחברתי בפעם ראשונה למכונה, זה לא עבד וצריך עוד שנייה, אז if plan A doesn't work, the alphabet has 25 more letters, או אם נתקשר קצת לביולוגיה, 19 when using amino acids, כי יש לנו 20 amino acids, בכל מקרה, הדבר שאני הייתי, כאילו, שאני רציתי להעביר פה, זה באמת שלוקח את הזמן להתרגל לענן, או, ולהעביר את הדברים, אבל ברגע שמתרגלים, זה הופך את החיים להרבה יותר יעילים ופשוטים מבחינת המחקר והיכולות שיש. זהו, אני סיימתי, אם יש איזה שהם שאלות, אז אליי, מה שאני אשמח לענות, ואם מישהו רוצה גם אופליין, אז כמובן אפשר לפנות אליי. תודה רבה. היה מאוד מעניין. שאלות לרומי, לאופר. טוב, כולם שקטים. רגע, אני רק אגיד מילה. יש שאלה? אז אני שותק. אני פשוט פספסתי. את סיפרת בסיפור, רוני, שהיית עובדת עם סביבה אחרת ועברת לאורקל, הבנתי נכון? נכון. אז מה היו הסיבות למעבר? אני
זה היה בעיקר מבחינת מחיר, וכאילו התחיל בעניין אחד, התחיל להיות יקר, והיינו צריכים לעבור לסביבה שבין היתר תיתן את השירותים שאני צריכה, ושהמחיר יותר אטרקטיבי. זה היו עיקר הסיבות. זה לא שהסביבה השנייה לא עובדה, הכל עבד, אבל הייתי צריכה לשנות את בעיקר את המחיר. אוקיי, ועוד שאלה אם אפשר. בעצם תיארת מצב שבו את מריצה משהו לכל הלילה, אז את לא עושה סטופ למכונה. אז בעצם יש אפשרות לעשות סטופ אוטומטית כשאת מסיימת את הריצה, נאמר זה אמצע הלילה. או שבעצם זה מחייב אותך לחכות עד הבוקר כדי לעשות סטופ בעצמך. אם את עושה סטופ ידני, אז את צריכה להתעורר בשביל זה, אבל יש סקריפטים שאפשר לכתוב שיכולים עם איזושהי פקודה שקורית או ארטפוט או משהו, כאילו אפשר לעשות סקריפט אוטומטי, כאילו אפשר לעשות איזו אוטומיזציה, אפשר לכתוב כן. סקריפט שיעצור את המכונה, מתי באיזשהו תנאי כלשהו. אני לא הגעתי למצב שעשיתי את זה, פשוט לא הייתי צריכה, אבל לגמרי יש אפשרות לעשות את זה. כלומר, יש אופציה כזאת. אוקיי, אז אם אפשר שאלת המשך אליך, אז האם יש באמת כלים באורקל שכשרואים שהמכונה סיימה לעבוד או לא עובדת, האם יש משהו של אורקל אוטומטי ש... כן, אז הזכרתי במצגת שלי, בסוף המצגת, את הכלי הזה, התביעה המנועד שנקרא Data Science, אז בData Science יש הרבה כלים כאלה מובנים שיודעים לעשות כאלה דברים, אם לא עובדים בדאטה סיינס ועובדים בנקרא לזה IaaS חצי קלאסי כזה, אפשר בצורה מאוד פשוטה, כמו שרומי הזכירה, בסקריפט מאוד פשוט, כל הסביבה בתוך הקלאוד היא פתוחה לגמרי ב-API, בהינתן הרשאות בתאימות וכולי. מאוד קל לבדוק אם המכונה עובדת, לא עובדת, אם הקוד עדיין עושה את העבודה שלו, המודל סיים את העבודה שלו, ולתת טריגר פשוט שיחבא את המכונה, זה... אין פשוט לא צריך לעשות את זה אפילו, יש לנו שירות שנקרא Machine Learning Jobs, שנועד למקרים האלה, שאת נותנת לו את הטאסק שאת רוצה שהוא יעשה, שיאמן משהו אחר, הוא מרים מכונה כדי להריץ את הג'וב, הג'וב נגמר, הוא מוריד את המכונה, העלות היא רק של הזמן שהג'וב הזה רץ. זה בתוך ה-Data Science, אתה מתכוון מישל? כן. זה מה שהזכרתי, זה השירות של הדאטה סיינס, אמרתי אם אתה עובד ב-IaaS קלאסי כמו רומי, אז זה דורש, זה כתיבונת. גם אם אתה עובד כמו רומי, אתה עדיין יכול לשלוח את הג'וב הזה מהסביבה שלך, זה לא, יש לנו API שיכול להרים ג'וב כזה, אתה עובד עם PyCharm, אתה עובד בנוטבוק שלנו, כל סביבה אחרת. תודה רבה. יש עוד שאלות? אין שאלות? אז אני עברתי על, רק הייתה רשימת שאלות כזאת שהגיעה בקובץ המצורף, ואני חושב ששאלה שחזרה על עצמה בכל מיני, מכל מיני זוויות, זה נושא של טוטוריאלס ועזרה והלפ, כאילו לקבל מידע. אז מעבר לכמובן, לפנות אלינו, אני חושב, אני לא יודע אם יש לנו גישה לכל המשתתפים, אולי לשלוח את זה באיזה אימייל סיכום כזה, יש כמה לינקים מצוינים, שזה התחלה מעולה לגישה לכל המידע, על כל הכלים השונים, שוב, שאלו על כל מיני כלים, אבל זה הכל מתחיל באותה נקודה, זה יהיה מאוד קל לגשת למידע. כן, בטח, אני אשלח לכם. תזכיר גם שהם יכולים לקבל חשבון זמני, אתה יודע, להכיר טענן, לא... נכון. מוזמנים להכין סיכום עם כל הכישורים, עם ההסברים, ונשלח אותו ביחד עם ההקלטה. אחלה. יופי. אז תודה רבה, עופר. תודה, רומי. שמחתי. תודה רבה לכולם. אני ללמוד על ענן ועל טיסל. אז ערב נעים לכולם. ביי ביי. ביי ביי, להתראות. תודה. ביי.